70% מהאנשים על פני כדור הארץ מאמינים שרובוטים הולכים להשתלט על העולם. גם אנשי מדע לא שואלים את ההיתכנות של תוכנות AI שישתלבו בחיינו. אז מה באמת צריך לקרות כדי שרובוטים ישתלטו על העולם? ומה יקרה כשזה יקרה? זה העידן האחרון. ב-1944 נחשף המחשב הראשון בעולם העיתן התכנות, הקולוסוס. הוא היה מחשב בריטי שמטרתו היחידה הייתה פענוח הודעות מוצפנות שיכתבו על ידי הנאצים במלחמת העולם השנייה. ליתר דיוק היה מדובר בכמה מחשבים. יחידה חישובית אחת לא הייתה מצליחה לעמוד בעומס החישובי הזה. 36 שנים לאחר מכן, ב-1980, נוצר המחשב האישי הראשון, המקינטוש. מהירות המעבד שלו הייתה 8 מגה-הרץ והוא הצליח להריץ מסך בגודל של 384 על 256 פיקסלים בשחור לבן. היה מדובר אז בשיא הטכנולוגיה. אז בואו נגיע להיום. סמית, או בתרגום החופשי הפסגה, סופר מחשב שפותח על ידי IBM בשווי של מעל למיליארד שקלים ונחשב למחשב החזק ביותר בעולם נכון לרגע זה. יש לו כוח של 200 פטאפלופס והוא מסוגל לערוך 1.88 קוונטיליון חישובים בשנייה, וצפוי להגיע ל-3.3 קוונטיליון חישובים. למען השוואה, הקולוסוס היה נחשב המחשב העל החזק ביותר ב-44 ויכולתו העיקרית הסתכמה בלהשוות שני נתונים ולהדפיס רצפים בהם כמות הנתונים הזהים הייתה גבוהה מרף מסוים. חתיכת קפיצה במהלך 64 שנים. אבל האם החומרה הזאת מספיק חזקה כדי להפעיל מוח רובוטי מתפקד? ובכן, דוקטור מיכל גורדון כותבת במאמרה לאתר של מכון דוידסון. אם לוקחים תחום מסוים ונותנים לתוכנה ללמוד אותו מספיק מהנחייתם של המומחים הגדולים ביותר בתחום, היא יכולה להצליח כמו המוח האנושי. למעשה אפילו כמו מוח חכם במיוחד. כלומר, היא יכולה להיות חכמה יותר מהאדם הממוצע, ולעיתים אפילו מהאדם החכם ביותר בתחום. האם זה אומר שרובוטים הולכים להשתלט על העולם? לא בדיוק. בגלל זה נצטרך להסתכל על הצד התכנותי של הבעיה. בינה מלאכותית היא תחום במדעי המחשב שמתעסק בבניית תוכנה לומדת. החל מהיכולת לנתח טקסט ותחומי עלייה וירידה בבורסות הגדולות בעולם ועד לניתוח תמונה. הבינה המלאכותית שנבנתה ב5 השנים האחרונות עולה מעבר לכל דמיון. טכנולוגיית הבינה המלאכותית של גוגל, AutoML, תוכנתה כדי לסרוק קטעי קוד ולהעביר עליהם סימולציות ולשפרם בהתאם. מי היה מאמין שאטו תריץ סימולציות על עצמה ותתחיל לשפר את עצמה כדי לחזק את יכולת החישוב שלה? נכון מאוד, תוכנה כותבת ומשפרת את עצמה על דעת עצמה. אבל תוכנה שיודעת לכתוב לא יכולה לערער את האנושות. מדובר בחידוש טכנולוגי, אבל לא בחידוש של ממש. מתכנתים לימדו את התוכנה של גוגל לבדוק ולתקן, והיא עושה בדיוק מה שאומרים לה. כדי להבין את החשש מהשתלטות רובוטים צריך להסתכל על בינה מלאכותית חזקה. מדובר בטכנולוגיה שבסיסה בבינה מלאכותית, אבל שואפת להגיע לרמת החישוביות והסיבוכיות של המוח האנושי, ואפילו לעקוף אותו. כרגע מדובר במדע בדיוני, אבל אנחנו לא רחוקים מדי מהפיכת הרעיון המטורף הזה למציאותי. נוכל לראות את זה בתגובת גוגל לפיתוח פורץ הדרך שלהם. אין חשש לפעולה לא מבוקרת או בעייתית מצידה בשלב זה. בשלב זה? מה לגבי השלבים הבאים? אפילו גוגל עצמם יודעים, מאמינים, שבטווח השנים הקרובות ייתכן שלבינה מלאכותית יהיה את הכוח לערוך שינויים לצעדים משמעותיים שישפיעו על החיים של כולנו. אז כשאנחנו בטוחים שזה יקרה, ושזה יקרה בקרוב, השאלה היא, מה יקרה כשבינה מלאכותית תשתלט על העולם? כבר בשנים הקרובות עשרות ומאות מקצועות הולכים להיעלם מהעולם כתוצאה מתהליך ההתחדשות הטכנולוגי שאנחנו עוברים. ביניהם סוכני מחירות, פקידים, יועצי מס והשקעות, טבחים ואפילו דוגמניות. כל המקצועות האלו צפויים להתחלף על ידי רובוטים ותוכנות מחשב. מה יקרה לאנשים שעסקו במקצועות האלו? חלקם יהיו מובטלים לגמרי, חלקם ייכנסו למשרות תכנות והייטק, אבל כולם הולכים לחוות שינויים מאוד מוזרים בחשבון הבנק שלהם. במקום שקלים אנחנו נסחור בביטקוין ואיתניום, שנענעו כלכלות של ממשלות כמו כלום בגלל חוסר היציבות שלהם. השקעות במטבעות יהפכו להיות מסוכנים ומדויקים בצורה חסרת תקדים ופרופורציות, מכיוון שמי שיחליט את הדרך בה הכסף יזוז יהיו רובוטים שיהיו מנהלי ההשקעות שלנו, ויכולת החישוב שלהם מתבססת על סטטיסטיקה וחישובים שנבנו על ידי סריקה של מאגרי מידע תחומים בגודלם.
מרחק הולך לאבד משמעות, החל מהגעה פיזית ממקום למקום וכלה בהעברת מידע. אנחנו נוכל לשלוח רובוט שילך לפגישה במקומנו בקצה השני של כדור הארץ. אישה תוכל לבגוד בבעלה עם רובוט. וזו רק ההתחלה. אתם בטח חושבים שאני צוחק לגבי לבגוד עם רובוט, אבל מדובר בסיטואציה הגיונית לחלוטין. שלרובוטים יש רגשות, יכולת התנהלות עצמאית, סקרנות. הם אחלה של אלטרנטיבה לבני אדם, לא? למען האמת, למה לא לתת להם זכויות? הרי אם לרובוטים יש רגשות ודעות, הם ייפגעו במידה ואני אעשה משהו שלא יהיה להם נעים. הוא יצטרך לשנות את זכויות האדם לזכויות האדם והרובוט? לא כך? זהו להיום. אתם מוזמנים להירשם לערוץ כדי לתמוך בנו ולעזור לנו להכין עוד סרטונים כמו זה. אתם מוזמנים לכתוב לנו גם בתגובות מה דעתכם על מה שדיברנו עליו היום, ועל מה תרצו שאני אדבר בפעם הבאה. זה העידן האחרון.